שלום לכם. המפגש של היום התמקד בנושא של אחריות מקצועית בתחום הרפואי, קרי רשתנות רפואית. פקודת הנזיקין איננה עוסקת במקצוע מיוחד, אלא היא קובעת במשלח יד. לכן כל נושא האחריות המקצועית נמצא תחת הסעיף של רשלנות מקצועית, שהוא תת נושא ברשלנות בכלל. כלומר, סעיפים 35 ו-36 לפקודת הנזיקין. עכשיו, במקום שבו פקודת הנזיקין נותנת את הכלל של עשה אדם מעשה שאדם סביר ונבון לא היה עושה, הרי שבתחום של רשנות הרפואית אנחנו עוסקים במצב שבו עשה רופא מעשה שרופא סביר לא היה עושה או לא עשה מעשה שרופא סביר היה עושה, בית חולים, משרד הבריאות וכדומה. עכשיו, מספר משפטי הקדמה כדי להכניס את הדברים לקונטקסט. רשנות הרפואית היא הקטר של דיני האחריות המקצועית. אם תעלעלו, אם תבדקו אצלכם בספרי הלימוד ובמחברות, אתם תראו שרוב ההלכות החשובות בדיני נזיקין בשנים האחרונות נולדו, נוצרו ונתחברו סביב הנושא של רשנות בתחום הרפואה. אני אתן רק כמה דוגמאות. נזק ראייתי נולד כל-כולו, כל-כולו בתחום של רשנות רפואית. פגיעה באוטונומיה, שוב, תולדה של הליך רפואי שבו לא כובדה זכותו של המטופל לקבוע מה יעשה בגופו. ועוד ועוד. כך שבאמת, אם מסתכלים במבט היסטורי על הרשנות המקצועית, הקטר המוליך את הרכבת הם דיני הרשנות הרפואית. אז זה מהצד האקדמי. באופן המעשי בעולם הרגיל שבו אנחנו חיים, ולא בתיאוריה, מאות פסקי דין. שעוסקים ברשלנות של רופאים, אחיות, בתי חולים, ממשרד הבריאות, יצרו חזית מאוד מרשימה של תקדימים, של הלכות, של אה, ברורים של התנהלות מטופלים בתוך מערכת הבריאות ופיצוי בגין נזקים שקראו להם אגב או בשל הטיפול הרפואי שניתן או שמא לא ניתן להם כהלכה. אז אם אני מסכם את הפתיח הזה, רשנות רפואית היא קריטית בהבנה שהתפתחו דיני הנזקין בכלל, ורשנות רפואית, בגלל שהיא כל כך שכיחה בשנים האחרונות, אגב, יש הקוראים לה המגיפה המשפטית של המאה ה-20, בגלל שהיא כל כך שכיחה, יש לה השפעות שהן מעבר לדיון המשפטי הנקי והטהור. השפעות מעבר? כן. משום שאם אני כרגע מפצה חולה ב-8.3 מיליון שקל בגלל פגיעה בזמן הלידה, ובהנחה שתקציב משרד הבריאות הוא תקציב סגור, באותו רגע נגרעו מן התקציב 8.3 מיליון שקל, שיכלו ללכת למיטות טיפול נמרץ, לפגייה, לתרופות לכימותרפיה וכדומה. כך שכשאני מדבר על הרשות הרפואית, חשוב לי מאוד שיהיה לכם כל הזמן בצד את אותו שלט שאומר, mm, אוקיי, זה נזיקין, אבל מה זה אומר מסביב? ובקורס שלנו בדיני נזיקין, אנחנו עוסקים בשיעור הראשון על ההשפעות המטה. משפטיות של דיני הנזיקין. בתחום של ראשנות רפואית הוא באמת מאוד מרשים בהשפעות החוץ-משפטיות שלו. יש כמה דברים מאוד בולטים סביב המגפה הזו, סביב התופעה של תביעות רשנות רפואי כל כך רבות. אני חושב שהדבר הראשון שברור לעין, ועל כך מודים גם הרופאים וגם המטופלים, זה שבגלל הלחץ המשפטי, איכות הרפואה עלתה. כלומר, ברגע שיש עין צופייה שמשגיחה ושואלת למה ככה ולמה ככה ולמה ככה, בשלב הזה אנחנו זהירים יותר. אנחנו, כלומר הרופאים, האחיות, בתי החולים, מזיקים פוטנציאליים, מזהים את הסיגנל שהם מקבלים מהשוק של עוד תביעה ועוד תביעה, ובהכרח הופכים להיות זהירים יותר, ולכן... ההנחה אומרת, גם טובים יותר. כלומר, רשומה רפואית מוקפדת יותר, הליכים מסודרים של היוועצות וכדומה. דבר שני שצריך לומר לגבי העלייה בתביעות של רשנות, היא העובדה שכרגע מטופלים שנפגעים, אין להם דרך אחרת לקבל פיצוי על נזקיהם, אלא דרך התביעת הנזיקין. כלומר, יבוא החולה לרופא ויאמר, אדוני הדוקטור, אין לי... כעס עליך, אבל אתה מבין שנפגעתי, אז לכן אין לי ברירה, אם אני צריך, לקבל, אם אני רוצה לקבל פיצוי, אני חייב לתבוע אותך. המשוואה הזו שכדי לפצות חולה צריך לתבוע רופא, זו משוואה שאום, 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 שהיא נכונה במשטר משפטי שבו רק אם נוכיח אשם, יינתן פיצוי. אני בכוונה מקדים כאן ונותן לכם רמז, צריך להוכיח אשם. אהה. כלומר, אנחנו יודעים שישנם משטרים משפטיים שבהם לא צריך להוכיח אשם, ובכל זאת נותנים פיצוי. הדוגמה הקלאסית, דיני תאונות הדרכים. בדיני תאונות הדרכים אנחנו נותנים פיצוי רק על ההתרחשות של האירוע, בלי קשר ל"אם העיניי", היתה רשלנות, שהנהג, שהשולח הרגל וכולי. ואכן, ישנן מדינות שאמרו, אין סיבה לחכות עם הפיצוי למטופל שנזעוק. רק אם נצליח להוכיח שהרופא או שבית החולה מתרשל. למה? אם האדם הזה ניזוק, ולנו חשוב שהוא יחזור מהר למעגל העבודה והחיים, נפצה אותו אגב התאונה בלי קשר לקביעת אשם. כלומר, זה הסדר חוץ נזיקי. אני לוקח משהו ומוציא החוצה, ונראה, ולכן ההרצאה הזו, המפגש הזה הוא חלק מרצון שלי לקבע אתכם לכיוונים עתידיים. יש לחץ הולך וגדל מצד הקהילה הרפואית. לעבור למשטר של פלט"ר, פיצוי לנפגעי תאונה רפואית, שאז לא צריך להוכיח את הנושא של האשם. נעצור בכך ונדבר על כך אולי בהמשך. אז אלו דברים, שני דברים נקרא להם הראשונים סביב הראשונות הרפואית. אבל צריך גם לומר שישנם עוד שני דברים מאוד בולטים שעולים מן אותה מגפה, כמו שאמרנו, אותה עלייה בתביעות. הדבר הראשון זה הפגיעה האנושה. ביחסי מטפל-מטופל. היום רופאים מתייחסים לכל חולה שנכנס למרפאה כתובע פוטנציאלי. כיס מרה עם תביעה, לא, לא, לא. זה לא כך התחלנו. כשיצאנו לדרך, שבוע טיפוקרטז, הרמב״ם ואחרים, הם התייחסו לחולים שלהם כחולים. לא היה משפטים ולא היו עורכי דין. העובדה שכרגע אנחנו מערבים את העין המשפטית לתוך חדר הטיפולים, יוצרת שינוי מאוד מהותי בדפוס, בהתנהלות בין רופא לבין חולה, בין רופאה לבין מטופלת. לדבר הזה יש מחיר, כי הרופא כבר מתנה... מתנהל אחרת, מרגיש אחרת, החולה, המטופל, מרגיש אחרת, לדבר הזה יש מחיר. והמחיר הוא הנקודה הבאה, והוא התופעה המאוד מאוד שכיחה של רפואה מתגוננת. כלומר, שכאשר אדם... בא לרופא מצפה שהטיפול הרפואי שיינתן לו יהלום את צרכיו הרפואיים. אבל ברפואה מתגוננת הרופא שוקל עוד שיקול. רגע, מה אני צריך לעשות כדי שבעוד שלוש שנים לא יאמרו לי, אה, למה לא עשת לו לא CT? אה, למה לא שלחת אותו לעוד ארבע חוות דעת? בשלב הזה של רפואה מתגוננת קורים שני דברים. פעם ראשונה, הפעולות הרפואיות שהן... מומלצות או אף מבוצעות, הן לא בהכרח בתוך הטיפול הרפואי, אלא הן נועדו לכסות את הסיכון המשפטי. אני אדגים, ילד עם כאבי ראש, מה הסיכוי שיש לו גידול במוח? התשובה, אחד למאה אלף. עכשיו, אם אנחנו לא נעשה לו סיטי מוח, אז באחד למאה אלף יבוא ההורה או הילד עצמו, התרשלת, למה לא עושה סיטי? אז מה יעשה הרופא הזו, אחד למאה אלף? לכל ה-100,000, מה אני עושה? סיטי מוח. עכשיו, סיטי מוח ל-100,000, זה אומר, אני עושה 99,999 CTs מיותרים, אני חושף ילד בן 19 לקרינה, שזה 300 צילומי רנטגן, בסיטי ראש, אני אתן לו חומר ניגוד לווריד, כשחומר הניגוד הזה, יש כל שנה 4-5 אנשים שמפתחים תגובה אלרגית קיצונית עד כדי סיכון חיים ומוות, כל זה לא כי צריך לחפש... את הגידול במוח אצל כולם, אלא כי חס וחלילה, שאני לא אפספס אחד מ-100,000 יבטבעו אותי. עכשיו, בתוך הסד הזה של רפואה מתגוננת, וצריך לומר את זה, המושג של פרקטיקה מתגוננת הוא, פרק, הוא מושג שיש בו קונוטציה שלילית. לא היית עושה את זה, ולכן אולי אפילו חשפת את המטופל שלך לטיפול ולסיכון מיותר. אגב, שעוד דיברנו על ההוצאה הכספית סביב כך, כלומר, 100,000 CT, תחשבו, 100,000 CT, סיטי עולה לצורך הדיון 400 שקל, 400 כפול 100 אלף זה סכומים עצומים, זה 40 מיליון שקל. והקופה הציבורית שוב נחסרת מהם. ולכן פעולה רפואית שהיא הגנתית מטבעה איננה משרתת בהכרח, משרתת בהכרח את מה שהמטופל צריך, ולכן הדבר הזה הוא בעייתי. אז אם אני מסכם את ארבע הנקודות שאמרנו, אנחנו אוהבים את הלחץ המשפטי כי הרופאים יותר זהירים, אנחנו... מצליחים לה... להשיב מצב לקדמותו, שזה אחד ממטרות דיני הנזיקין, אבל אנחנו משלמים מחיר בפגיעה קשה ביחסי מטפל מטופל, ואנחנו משלמים מחיר ברפואה מתגוננת. ואתם תשמעו לפעמים בקרב לשכת עורכי הדין וכדומה, אתם תשמעו, מה פתאום, רפואה מתגוננת זה מיתוס, חברים, זה קשקוש בלבוש, שיהיה ברור, רפואה מתגוננת מאוד שכיחה. יצאו מחקרים של המכ... המכון הלאומי למדיניות בריאות, שיראו... ש-75% מהרופאים המומחים בישראל מעידים שהם נוקטים פעולות של רפואה מתגוננת. אז לכן זה חייב להיות חלק מהשיקולים שלנו כשאנחנו מתייחסים לבעיה של רשתנות רפואית בהו... באופן הציבורי והרחב שלה. אז אם אני כרגע עובר לדבר הבא, שזה אומר, אחרי שהבנתי מה עשתה התופעה של רשות רפואית, השאלה תהיה, אוקיי, כיצד יש להתמודד עם הרשות הרפואית? ולהתמודד צריך להבין א', מה היקף הבעיה של הרשות הרפואית ומי אמור לטפל. ולאחר מכן נבין איך מטפלים. אז עוד פעם, מה היקף הבעיה, מי אמור לטפל וכיצד יש לטפל. אז היקף הבעיה הוא די מבהיל, אני חייב לומר. במחקרים שבוצעו אה, באוסטרליה, באנגליה, בארצות בארה״ב, אה, על תיקים רפואיים, מסתבר שבשלושה אחוז מן האשפוזים נגרמת למטופלים פגיעה שהיא... תוצאה מהטיפול הרפואי, זו פגיעה שהיא הייתה ברת מניעה ולא נמנעה. כלומר, רק אני אבחין, חולה, חולה שקבל חימותרפיה ונושרות לו השערות, זאת לא פגיעה שהיא ברת מניעה, זה חלק, זאת תופעת לוואי. אבל חולה שבא לבית חולים ומקבל סוג דם לא נכון, שעובר ניתוח באיבה לא נכון, נגיד רגל ימין במקום רגל שמאל, עובר פעולה מיותרת וכדומה, בשלב הזה זהו נזק בר מניעה והוא נכלל בתוך הקטגוריה של נזק. יטרוגני, מה שנקרא רשנות רפואית. אז שלושה אחוז אמרנו, מתוך שלושה אחוז הללו, חמישה עשר אחוז מהם גורמים לנכות חריפה, חמורה, בלתי הפיכה או מוות. אלו מספרים מאוד גבוהים. אגב, ברור שלמשל בתעשיית התעופה, אף תעשיית תעופה לא הייתה מצליחה לשרוד בכזה אחוז של מטוסים שמתרסקים. ולכן ברור לגמרי שמשהו ברפואה התפספס לאורך השנים, שלא טיפלנו בו ולא מיקנו בו אנרגיה. אכן, רק בשנת 2000 התפרסם דוח מאוד חשוב של הארגון הבריאות האמריקאי, ה-IOM, שאומר, To air is human. חבר'ה, יש לנו בעיה מובנית, כיוון שאנחנו אנשים, אנחנו טועים. טעויות ברפואה הן מאוד משמעותיות, בואו נתרכז בטעות הרפואית. טעות, במילים אחרות, רשנות, כן? אבל בטעות הרפואית, וננסה למנוע אותה, וכמו צוותי ניה, ניהול סיכונים, נדבר על זה, אני מקווה, אה, בהמשך. אז אם אני מבין שאת הטעות מצאתי, זיהיתי את הממדים שלה, השאלה הבאה, אמרנו, מי אמור לטפל? מי אמור להיות מעורב במניעת הרשות הרפואית? אגב, אתם מקשיבים לי ומורדים את המילה רפואית, תחשבו על תחומים אחרים, רשתנות מהנדסים, רשתנות שמאים, רשתנות בנקאים. כל מה שאני אומר, באמת, כמו שאמרתי, יכול להיות אפליקטיבי. לשאר התחומים, אני כמובן מומחה ברשות רפואית, אבל אתם מבינים שכל מה שנאמר למשל אחריות בית החולים, אחריות הבנק, אחריות הרופא, זה אחריות הבנקאי, ואני רואה איך הדברים האלה עובדים מבחינת איזונים, בקרות, ניהול סיכונים וכדומה. אז מי השחקנים שלנו בעולם הבריאות? כמובן הרופאים עצמם, כמובן הארגוני הבריאות, כלומר מכבי, קופת חולים כללית, מאוחרת, לאומית, בתי החולים, משרד הבריאות, ופה צריך לומר, למשרד הבריאות יש כובע כפול. פעם אחת הוא הרגולטור בישראל, כלומר הוא אומר מה לעשות, אבל גם יש לו זרוע מבצעת. משרד הבריאות נותן שירותי בריאות. עד לפני שלושה חודשים, שירותי בריאות הנפש. שלושה חודשים, כלומר סוף 2015, אם תראו את הסרטון הזה בשנים עתידיות, שירותי בריאות הנפש נתנו על ידי משרד הבריאות, שירותי טיפת חלב. מסעד הבריאות הוא הבעלים של שמונה בתי חולים. אז הוא לא רק רגולטור, הוא גם נותן שירותי בריאות. אז פה יש אנומליה, פה יש איזושהי בעיה שאנחנו הולכים ומפרידים אותה, אני מקווה שבשנים הקרובות הדבר הזה ייפסק. אבל כרגולטור, מסעד הבריאות אמור לקבוע כיצד אנחנו מתנהלים ואנחנו נרחיב בזה עוד רגע קאט. גוף נוסף זה חברות הביטוח. איך הן קשורות? ודאי שהן קשורות, כי כאשר קורת, רשנות רפואית, ויש צורך לפצות את המטופל, מי שנדרש לפרוע את הסכום, את השטר, הוא חברת הביטוח. כפי שנראה, מבחינה היסטורית היה להם תפקיד דרמטי, כי חברות הביטוח הכריחו את עולם הרפואה לנקוט פעולות שבאות מעולם של ניהול הסיכונים. כלומר, כמו שיש ביטוח למפעל, המפעל אומר, רגע, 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 אני קונה ביטוח, אז חברת הביטוח שולחת מומחה שאומר, איפה, מחב... איפה המטף אש? ואיפה המערכת ההתראה והאזעקה וכולי. תחשבו, אתם מבטחים את האוטו, מאיפה האיתורן שלך וכולי. כל הדברים האלה, עולם הביטוח, כשהוא נכנס לעולם הבריאות, הוא חייב את, לא, את, השש, את הגורמים שציינתי לפעול ביתר זהירות ולנהל את הסיכונים. ואחרון חביב, הצרכנים. המטופלים, כמו שאמרתי בהתחלה, ואני סוגר אותו פעם, לא כמטופל, הפעם כצרכן. המטופלים יוצרים סיגנל כוחות שוק. כסף שעובר וכולי, ולכן אם אתה לא מספיק טוב, לא יבוא אליך. לכן יש כאן בהחלט איזושהי קבוצה שלמה של גורמים שיש להם יד ורגל בצמצום הרשתנות. ובפרק הבא, שלנו אנחנו נאמר מה התפקיד של כל אחד וכיצד פסקי הדין, הראו את התפקיד שיש לכל אותם גורמים.